ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. קודם כל, רציתי להגיד תודה פה ליהודי שהביא לי, לידעתי, לידיעה שלי, את החומרה של בשר ועופות, לא רק בהקשר של לאכול. אני ברוך השם כבר שנתיים וחצי לא אוכל בשר ועופות, אבל הוא אמר לי משהו שהיה לי קצת תמוע בהתחלה, שאפילו שליח ציבור שאוכל משחיטה פרטית, אסור, לא רק שאתה לא יוצא לידי חובה, אסור אפילו לענות אמן על הברכות שלו. אז לפני שבוע באמת הייתי אצל הרב קניבסקי ושאלתי אותו את השאלות הבאות. האם שליח ציבור שאוכל בשר ועופות משחיטה תעשייתית מוציא את הציבור ידי חובה, והאם מותר לענות אחריו אמן? ועוד שאלה, סופר סתם שאוכל בשר ועופות משחיטה תעשייתית, האם ספר התורה, התפילין והמזוזות כשרים? והוא ענה לי לא ולא על שתי השאלות. אז, יפה מאוד. אז קודם כל, היה לי מאוד קשה, כי בכל זאת, לשמוע קדיש עכשיו בתפילה ושאתה לא עונה אמן, זה כזה, עם כל זה שזה האמת, עדיין זה קשה לא בסוף לבוא ולענות על, כי יש בזה דבר חמור לא לענות על קדיש, אבל כאן כמובן שזה רצון השם, ועוד שהרב קניבסקי ככה הורה, כמובן גם הרב ככה מורה, אז ברוך השם עכשיו זה בא לידיעתי. תודה לך על הידיעה, ודבר נוסף צריך לדעת, שבסימן נון גימל, אפילו בן אדם שעובר על איסור אחד במזיד, הוא גם פסול להיות שליח ציבור. אדם שהוא שליח ציבור ויש לו טלוויזיה בבית, הוא גם פסול להיות שליח ציבור. אדם שיש לו פלאפון שלא מאושר, אז גם לו יש בעיה. זה פסק גם כן של הרב קניבסקי. אז זאת אומרת, אנשים לא יודעים, והם חיים כמו שהם רוצים, מצוות אנשים מלומדה. נכנסים לכל מקום מתפללים, ולא יודעים בכלל את הדינים וההלכות. וזה בעיה חמורה.